האם הבשר שמיובא לישראל מדרום אמריקה כשר באמת? תיעוד מיוחד שאנחנו מביאים הערב מראה התעללות בפרות ובעגלים בבית מטבחיים מדרום אמריקה, בשיטות שאסורות על ידי הרבנות כאן בישראל. עם התמונות שנאמר אינן קלות לצפייה, כתבתנו אלמז מנגיסטו. סניף מרשת שופרסל, מחלקת הבשר הקפוא. טבעון בי מותג של נטו, מקור, אורוגוואי. מהצצה חטופה אל תוך המקררים אפשר לראות שרוב הבשר שאנחנו צורכים מגיע מדרום אמריקה. עוד פילה, אני מניחה שגם פה כתוב אורוגוואי. גם לסניף הזה מרשת רמי לוי, כפי שאפשר לראות, הבשר מגיע מארגנטינה, פרגוואי, אורוגוואי וברזיל. אורוגוואי, ברזיל. תיעוד קשה של ארגון פטה, ארגון זכויות בינלאומי לבעלי חיים, בשיתוף עם חדשות 10, חושף התעללות קשה בבעלי החיים עד לשחיטה. זו התמונה שהכי נחתה לי בזיכרון. עגל שדחפו אותו עם שוקר לתוך התא פלדת צר, הם פשוט מתים מפחד פה. בסרטון הזה שצולם בחודשים האחרונים בבתי מטבחיים ביבשת דרום אמריקה, נראה עובד מוביל עגל בעזרת שוקר חשמלי לתא צר. במקרה הזה העובדים משתמשים בקלשונים ובשרשרות ברזל כדי לרסן את העגלים. זה הקלשון שאותו מצמידים לתוך הגרון ומושכים בחוזקה את הראש אחורה כדי לרסן אותם לרצפה. במהלך התחקיר הגיעו אנשי הארגון אל המפעל הזה, מפעל פריגו צ'אקו, אחד מבתי המטבחיים הגדולים בפרגוואי. כ-200,000 בעלי חיים נשחטים כאן בשנה, והבשר הקפוא משווק לעולם כולו, גם לישראל על ידי היבואן נטו. מדובר בתעשייה ענקית שרוצה לחסוך בכסף, רוצה לחסוך בזמן, time is money, מקסימום משקל של בשר שמגיע במינימום עלות. במפעל הזה תועדו בעלי חיים נשחטים בשיטת התלייה, כשהפרה או העגל בהכרה, שיטה אכזרית במיוחד שנאסרה בשימוש בארץ. בתמונות שאנחנו רואים 6 דקות הכרה מהרגע שהפרה נכנסת לתא העקדה ועד הרגע שהיא מאבדת הכרה. הפרות עדיין מקשקשות בזנב, עדיין גואות, עדיין ממצמצות. שיטות השחיטה האכזריות של בעלי החיים שמגיעים בסופו של דבר לצלחת של הסועד הישראלי נוגעות לא רק לזכויות של בעלי החיים, אלא גם לסוגיית הכשרות. צער בעלי חיים הוא איסור תורה, כלומר, גם כאשר אנחנו משתמשים בבעלי חיים, צריכים לעשות את זה באופן שיצער אותם במידה המינימלית. כל פגיעה שהיא מעבר לכך יכול במקרים מסוימים גם לפגום בכשרות. הרבנות שנחשפה לשיטת התלייה בהכרה הורתה כבר ב-2008 וב-2010 ליבואנים להפסיק את השיטה שאינה חלק מתהליך השחיטה הכשרה. באותה התקופה הרב הראשי לישראל דאז יונה מצגר איים אף לשלול את תעודת הכשרות בבתי מטבחיים שלא יפסיקו את השימוש בשיטה. אני חושב שהספקות פה הם מספיק גדולים כדי שרבנים ופוסקים ומשגיחים יבינו שיש פה בעיה. 8 שנים עברו מאז האיומים לבטל את חותמת הכשרות, אבל נדמה כי הרשויות בישראל לא עושות דבר כדי לנסות ולהפסיק את המעשים. איך במדינת ישראל מאשרים כל כך כמות של בקר שסובלת לפני שחיטתה? דוקטור מוחמד עבד אל חלק, עד לא מזמן רופא וטרינר ראשי של בתי מטבחיים, נחשף לתיעוד המחריד של ההתעללות לפני כשנה והחליט לפעול. אני מבחינה מצפונית התרעתי למנהל השירותים הווטרינריים, אני כתבתי לו מכתב דחוף ובהול שהבקר שנשחט ומופנה למדינת ישראל נשחט בצורה אכזרית. העינויים הבלתי נסבלים שמתרחשים ביבשת אחרת זכו לתגובות צוננות ממשרד החקלאות. במכתב התשובה לווטרינר אל חלק, מנהל השירותים הווטרינריים מודה על דאגתו לרווחת בעלי החיים גם במדינות דרום אמריקה. חוקי ישראל והתקנות צער בעלי חיים אינם חלים מחוץ לגבולות ישראל. ועם זאת, השירותים הווטרינריים פועלים כדי לקדם שחיטה בריסון, בדומה לנהוג בישראל. משרד החקלאות אמור לשלוח פקחים מטעמו לשם על מנת שישמרו על החוקים, על השחיטה, כמו שהיא מבוצעת בישראל. כמו שאתם רואים בסוף הסרטון, יש שם בסוף תעודות הכשר על כל הקרטונים של הבשר. דהיינו, הבשר עבר השגחה גם מבחינה רבנית וגם מבחינה תברואתית. לפי הנהלים של השירותים הווטרינריים, מותר לייבא בשר לישראל רק במקום שבו הפעילות נעשית בסטנדרט שהוא שקול לחוק הישראלי. סטנדרט כזה
צריך לשלוח את האנשים לכלא. ללא ספק, יש מי שבעיית הכשרות בבשר שנחשפה כאן בתחקיר הטרידה אותו, אך מטרידה לא פחות היא כמובן השאלה איך בישראל 2016 הרשויות נותנות יד להתעללות כזו של בעלי חיים, ועד מתי יעצמו עיניים כל מי שמודע לסבל המיותר, המקומם והבלתי נתפס של הבקר בדרום אמריקה. חברת נטו מסרה בתגובה כי חברה רוכשת ומייבאת לישראל נתחי בשר ארוזים מוכשרים בלבד מפרגוואי, שאינו אחד מבתי המטבחיים הגדולים בדרום אמריקה, העומד בסטנדרטים מחמירים ומשווק את תוצרתו למדינות רבות בעולם ובכללן ישראל. נטו הרוכשת כאמור נתחי בשר ארוזים בלבד מבית המטבחיים שאינו בבעלותה, מפקחת ומקפידה כמובן על טיב התוצרת. עם זאת, נוהלי העבודה וטיפול בעובדים שפעלו בניגוד לנהלים אינם בסמכותנו, אף על פי כן כלקוח של המפעל אנו רואים בחומרה רבה את הטענות העולות בתחקיר, נקיים בדיקה מעמיקה מול המפעל ובמידת הצורך אף נשקול את המשך הרכישות מהמפעל בפרגוואי. אלמז מנגיסטו, אחרי שראינו את התמונות הקשות הללו שהבאת כאן, יש דרך למנוע את הבאת הבשר הזה לארץ? תראי טלי, הצגנו היום את התיעוד הקשה הזה לרבנות שמצידה לא מצא פגיעה הלכתית מובהקת בתמונות, שם אמרו לנו כי הם לא מורשים לשלול כשרות על היחס הזה לבעלי חיים, בהתאם לחוק ולפסיקה בבג"ץ, הם מנועים מלטפל בנושאים האלה, ולמרבה הצער לא נראה שההתעללות הזאת תפסיק בזמן הקרוב. צער מאוד. תודה רבה, אלמז.